هذا هو. يلا بس بس اوكي نحن فوق بابا פתחה של הירדן, הפיתולים האחרונים שלו לקראת המפגש עם הכנרת. כן. עכשיו, אחד הדברים הכי מדהימים, שהירדן כל כך משתוקק לפגוש את הכנרת. ממש משתוקק. שמעורב ההתרגשות, הוא עושה כל כך הרבה כאלה פיתולים. ואז נוצר כל הדבר הזה, אז הכל עניין של... כל מההתרגשות. הכל מההתרגשות, מההשתוקקות, לפגוש, תחשוב על נחל, נהר למעשה. יורד. שזורמים עליו כל מיני ערוצים, מפה, משם, כן, חצבני, ערוץ מהיום. כולם נדחפים לו, נכנסים לו. די, שחררו. יאללה, כמה אפשר עם זה. תן לפגוש את הדבר האמיתי. ואז הוא מגיע לפה, לכנרת. כן. ויוצר את הדלתא המופלאה הזאת. כן. ואנחנו מנצלים את זה לטובתנו, את כל הסיפור הזה. יאללה. חשוב לנצל את זה לטובתנו. תגיד... בסופו של דבר, מה ביקשנו? מה רצינו בסך הכל, באמת? כל ההשכמה הזאת. מה רצינו בסך הכל? נו, באמת. אז אני שואל אתכם. כל ההשכמה הזאת, כוננות עם שחר. לא מאמין. לא ישנתי עליי. הרגע הזה. לא מרגיש טוב. יאללה. חיים.